ילדות ישראלית. יוצא שירון הקסם למסע. דו, רה, מי ושירלי, ראש החבורה, מביאים את שירי החג הנפלאים לכל ילד וילדה. שירים על סביבונים וסופגניות ועל חנוכיה עם שמונה נרות. כולנו מוזמנים להופיע ולשיר הערב במסיבת חנוכה בגן שרה. אך יש מי שמפריע לשירון הקסמים להגיע לגן שרה ולשיר שירי חגים. זהו טרטטם, שמפריע, הורס, מציק ומקלקל. הוא עושה הכל כדי למנוע משירי החג להתגלגל. עכשיו צריך להביא נרות ולסדר אותם בחנוכיה. וכולנו נשיר. איזה שיר? שיר על משהו ששמים בחנוכיה. משהו ששמים בחנוכיה? מה? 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 נרות! בדיוק! נרות! שמישהו יביא את הנרות ונשיר להם כולנו שיר חנוכה נפלא! אני אלך להביא. זה נראה לי מקום מצוין לישון בו. שלום ברווז, אכפת לך שאני אשן פה? כי לי לא אכפת מה אתה חושב! ולך סוס, לך אכפת? כי לי ממש לא אכפת מה אתה חושב! ולך עכבר, אכפת? כי לי לא... אתה תשאי את הנרות ואני אשים אותם. טוב. איזה צבע? האדום והשמש לבן. מיאו! זהו, עכשיו האכבר הזה לא יבוא יותר. ידוע הרי שהאכברים מפחדים מחתולים. רק אני טרטטם לא מפחד מכלום. זה אני. הכל בסדר. איך את? הנרות! איך לא חשבתי על זה קודם? אני אעלים להם את הנרות. בלי הנרות הם לא יוכלו להדליק את החנוכיה וגם לא ישירו את השירים המעצבנים האלה של חג החנוכה. חמש. שימו לב, בנים בנות, מיד תראו איך ברגע שהיא תסיים לסדר את הנרות, טרטטם הופך אותם ל... עפרונות! שש. עכשיו היא תשים את הנר האחרון והם יגלו את ההפתעה שהכנתי להם. שבע. שמו... מה? מה זה? מאיפה הגיע לכאן הכלב הזה? אוי ואי ואי, הוא חושב שאני בית החתול! לא, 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 כלב! כלב, אני לא חתול אמיתי! באמת, כלב!
לך מכאן, כלב! לך מכאן! חכו, חכו! אתם עוד תשמעו מטרת הטעם! שמונה. והשמש הלבן. הנה. קדימה, בואו נדליק את החנוכיה. אני מדליק את הנר הראשון. אני את השמש. ושיר לי את השאר. עכשיו הגיע הזמן ללכת. להתראות? להתראות! תבואו לבקר שוב. להתראות! Thank you.
ילדות ישראלית. כבכל חג, גם בחג החנוכה, יוצא שירון הקסם למסע. דו, רה, מי ושירלי, ראש החבורה, מביאים את שירי החג הנפלאים לכל ילד וילדה. שירים על סביבונים וסופגניות ועל חנוכיה עם שמונה נרות. כולנו מוזמנים להופיע ולשיר הערב במסיבת חנוכה בגן שרה. יש מי שמפריע לשירון הקסמים להגיע לגן שרה ולשיר שירי חגים. זהו טרטטם, שמפריע, הורס, מציק ומקלקל. הוא עושה הכל כדי למנוע משירי החג להתגלגל. אוח, אוח, שירי החנוכה האלה, אני יכול להתפוצץ מהם. ילדים? כן. אולי אתם יודעים איפה נמצא גן שרה? אנחנו ממהרים לשם. כן, כן, מצוין. לכו מפה כמה שיותר מהר. שירלי, הם כל כך נחמדים. אולי נשיר עם הילדים שיר ואז נמשיך לגן שרה? לא, רק לא שיר. אוך, אם יש משהו שאני שונא יותר מלשמוע שיר, זה... בעצם אין שום דבר שאני שונא יותר מלשמוע שיר. רגע, יש לי רעיון. כולם מוכנים? כן! שימו לב. שלוש, ארבע, ו... ימי אכלנו... אכלנו... מה קרה למילים? זה שוב טרטטם. הוא ממשיך לקחת לנו את המילים של השירים. אוף, הטרטטם הזה! בגללו, לעולם לא נצליח לשיר כמו שצריך. אני יודע מה לעשות. אני אתפוס את הטרטטם הזה, ואני... אני... אתה מה? אני אבקש ממנו שיחזיר את המילים. רגע, מיתן, אנחנו למדנו את השיר הזה בגן. נכון, אנחנו בטוח מכירים חלק מהמילים החסרות. כן, רעיון מצוין. איזה רעיון? כל אחד מאיתנו מכיר חלק מהשיר. אז אם נתאמץ כולנו להיזכר במילים החסרות, נצליח לשיר אותו בלי השירון. מוכנים? כן! אז, שלוש, ארבע, ו... ימי החנוכה, חנוכת מקדשנו. בגילו ושמחה, ממלאים את ליבנו. לא, לא, ביום. סביבוננו יסוב. סופגניות נאכל גם לרוב. מה זה? מה זה? זה לא יכול להיות! איך נעלמו לי המילים? אוף, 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 אוף! נהדר, זה מצליח לנו. זה לא יכול להיות, חכו, חכו. אתם עוד תשמעו מטרת הטעם. היי, מה זה? מה אתה עושה? עצור! אסור לקחת את הרטטם! בואו נתחיל מההתחלה. ימי החנוכה, חנוכה מקדשנו, בגילו ושמחה ממלאים את ליבנו. לילה ויום סביבוננו יסוב, סופגניות נאכל גם לרוב. העירו, הדליקו נרות חנוכה רבים, על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המלכה.
אוי, כבר מאוחר. אנחנו מוכרחים למהר למסיבת החנוכה בגן שרה. אז להתראות ילדים. וחג שמח. חג שמח. חג שמח. חג שמח. חודש כסלו. מפעל סופגניות. קמח וחמאה וסוכר ושמרים ומים. איזו קערה ענקית. מסתובבת, מסתובבת. מה זה עושה? איזה יופי בצק. הנה כדור, ועוד כדור, ועוד כדור. מה עושים איתם? תראו, מכניסים לשמן ומתגנים והופכים. הופה, איזה יופי. הופה, והופה. עכשיו מוציאים אותם ושמים על מגש. מפזרים אבקת סוכר וריבה. איך אני אוהבת סופגניות. איזה כיף.
חנוכה שמח. ילדות ישראלית. כבכל חג, גם בחג החנוכה, יוצא שירון הקסם למסע. דו, רה, מי ושירלי, ראש החבורה, מביאים את שירי החג הנפלאים לכל ילד וילדה. שירים על סביבונים וסופגניות ועל חנוכיה עם שמונה נרות. כולנו מוזמנים להופיע ולשיר הערב במסיבת חנוכה בגן שרה. יש מי שמפריע לשירון הקסמים להגיע לגן שרה ולשיר שירי חגים. זהו טרטטם, שמפריע, הורס, מציק ומקלקל. הוא עושה הכל כדי למנוע משירי החג להתגלגל. איזה ריח טוב. אני כבר לא יכול לחוקות לערב. למה? את אוהב שיש חושך בחוץ? כן, כי כשמגיע החושך, מדליקים מנורות חנוכיה ואוכלים סופגניות. אני הכי אוהבת ששרים שירי חנוכה. כן! מדליקים בחושך נרות, שרים שירי חנוכה. אם הם כל כך רוצים חושך, טרטטם יסדר להם חושך באמצע היום. את החושך שלי הם לא ישכחו הרבה זמן. אני אעשה להם חושך כזה שהם לא יראו כלום. חושך טרטטמי, נראה אותם שרים שירים בחושך. היי, מה קרה לאור? איך זה שיש חושך באמצע היום? באמת מוזר. אני איך להדיק את האור. ועכשיו אני גם מעלים להם את מפסק החשמל, שהם לא יוכלו להדליק את האור. באמת מוזר. גם המתק של החשמל נעלם. כשמשהו מוזר קורה, סימן שטרטטם בסביבה. אוף, הוא כזה נודניק הטרטטם הזה. הוא יעשה הכל כדי שלא נשיר. היי, אולי זה הפתרון. תגידו, מה טרטטם הכי שונא בעולם? שירים. נכון מאוד, ובעיקר שירי חגים. אז אולי אם נשיר חזק חזק, הוא פשוט לא יוכל לסבול את זה ויברח. איזה שיר נשיר לו? אני יודעת, שיר על חושך. מוכנים? כן! 3, 4, ו... לסבול יותר את השיר הזה. חכו, חכו. אתם עוד תשמעו מטרת הטעם. על אשפור.
כבר מאוחר, אנחנו מוכרחים ללכת. להתראות! להתראות! עם השביעי